פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת בהעלותך שנת תשע"ו, שבת לאחר חג השבועות שעבר עלינו ועל כל ישראל לטובה. הפרשה פותחת בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. מיד לאחר הציווי על הדלקת המנורה אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, קח את הלוויים מתוך בני ישראל וטהרת אותם, וכה תעשה להם לטהרה מעשה עליהם מי חטאת, והעבירו טהר על כל בשרם וכיבסו בגדיהם והיטהרו. כמובן שהמצווה הזאת להעביר טהר על הבשר, מצווה שצריכה ביור מה עניין הנפת התנופה של הלוויים, גם זה צריך ביור. אבל היינו רוצים לעמוד על שורה אחת כאן בפסוק ו', לבאר את המילים קח את הלוויים מתוך בני ישראל וטהרת אותם. הרמב"ן כותב קח את הלוויים אחר שנמנו הבכורות והלוויים ונצטוו הלוויים בעבודתם ובמשמרתם, פסוקים בפרשת במדבר, פסוקים בפרשת נשוא, מה הצטווה משפחת מררי, מה הצטוותה משפחת גרשון, מה הצטוותה משפחת קהת עוד בפרשת במדבר, ונתן להם העגלות, פסוקים בפרשת נשוא, השלים מצוות הכהנים במנורה. הקדוש ברוך הוא ציווה על המנורה עבודת הכהנים, הוא בא לצוות במצוות הלוויים שיתחילו לעבוד, והוא צריך לטהר אותם ולכפר עליהם. זאת אומרת, אחרי שהתורה עסקה במניין של עם ישראל, בלוויים, והתורה עוסקת כל אחד מהלוויים מה התפקיד שלו, עוסקת התורה במצווה של תחילת העבודה של הלוויים. האבן עזרא והאור החיים הקדוש מסבירים את המילה קח את הלוויים להפריש אותם מעם ישראל. כלומר, אומר האור החיים הקדוש, שיבדילם מישראל לעשות בהם מחנה לוויה. אומר האבן עזרא, כולם היו מעורבבים ביחד, כל השבטים ביחד, עכשיו הולכים לחנות מסביב למשכן, וציווה להבדיל את הלוויים, שהלוויים יהיו במקום נפרד. למה? בגלל מחנה לוויה. זאת הסיבה שצריך לחבר אותם, להפריד אותם מעם ישראל, כי קודם לכן הם היו מעורבים יחד, ועכשיו הם כולם מחוברים. צריכים להפריד אותם ולשים את מחנה לוויה בנפרד. רבנו בחיי מחלק את תחילת הפרשה לכהנים, לוויים וכלל ישראל. אומר רבנו בחיי, תחילת הפרשה עוסקת בכהנים, זה פרשת המנורה, לאחר מכן עוסקת התורה במצוות הלוויים שיתחילו לעבוד, ואחריה באה מצווה כללית, מצוות הפסח. פסח שני זה מצווה כללית לכל כלל ישראל. עד כאן דברי רבינו בחיי. רש"י הקדוש לוקח את המילה קח את הלוויים ואומר, קח את הלוויים, ככם בדברים אשריכם שתזכו להיות שמשים למקום. כותב רש"י, כך אי אפשר לקחת, אומר המהר"ל, אין אפשרות לקחת בן אדם. שייך לקחת מטלטלין, שייך לקחת בעלי חיים. כיחה אצל בני אדם זה רק כיחה בדברים. אתה יכול לשכנע, אתה לא יכול לקחת בכוח. אומר הספר גור אריה בביורו לפרשת בראשית, אומר, קח את הלוויים, איך תיקח אותם? אין הכוונה לגרור אותם. קח אותם, פירוש הדבר, ככם בדברים. אשריכם שזכיתם להיות שמשים למקום. אלה הדברים של רש"י, מקורו של רש"י הוא בספרי. משם לקח רש"י את הרעיון הזה. הייתי רוצה קצת לעמוד על דברי רש"י הקדוש, ולנסות להבין איזשהו יסוד בעבודת השם.
כשאומרים שצריך לקחת בן אדם, פירוש הדבר שצריך לשכנע אותו. בלי שכנוע הוא לא הולך. למה? כי הבן אדם לא רוצה לעשות את זה, אתה צריך לשכנע אותו לקחת את התפקיד. אחרת, מה אתה צריך להגיד? לקחת אותו בדברים. אחד שרוצה ללכת, אתה לא צריך לשכנע אותו ללכת, הוא בא לבד. אם כתוב בפסוק, קח את הלוויים, קחם בדברים, ותגיד להם, אשריכם, שתזכו להיות שמשים למקום, פירוש הדבר, שהם מרצונם הפרטי, כביכול לא היו באים. והתורה אומרת לך, קחם בדברים, תשכנע אותם, אשריכם שזכיתם, ועל ידי כך תקרב אותם לעבודה. ככה פשוטם של דברים. כל אחד שואל את עצמו, והשאלה היא מתבקשת. שבט לוי, זה לא שבט שעכשיו חדש בעבודת השם. שבט לוי מקטנותו הוקדש לעבודת השם. איפה זה מופיע? פרקי דרבי אליעזר פרק למד זין. לאחר שיעקב אבינו נאבק עם שרו של עשיו, אומרת התורה, ותקע כף ירך יעקב בהאבקו עמו. הוא נתן לו מכה בכף הירך. אומר הפרקי דרבי אליעזר פרק למד זין. שאל אותו יעקב אבינו, מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה? נתת מכה, מה אתה רוצה בדיוק? אמר לו המלאך ליעקב, המלאך גילה לו מה התביעה שיש לו, ועל פי זה גם מובן מדוע המכה שהוא נותן לו, זה מכה בכף הירך. אמר לו המלאך ליעקב, והלא יש לך בנים, נכון? והבטחת לקדוש ברוך הוא הבטחה, שברגע שתחזור בחזרה לארץ ישראל, מה תעשה? תפריש מעשרות וכל אשר תיתן לי, העשר העשרנו לך. הבטחת לקדוש ברוך הוא. אם הבטחת לקדוש ברוך הוא שתביא לו מעשרות, איפה המעשרות שהבטחת לו? הבטחת מעשרות? בבקשה, יש לך 12 ילדים, תביא הבטחה, תביא ילד. הבטחת מהמעשר העשרנו, יש לך 12 ילדים, 1.2 צריך להפריש לקדוש ברוך הוא. נו, הבין יעקב אבינו מה התביעה, ולכן גם אפשר להבין, מדוע הוא נתן לו מכה בכף הירך. למה בכף הירך? כי ילדים נקראים בשם יוצאי ירך יעקב, נתן לו בכף הירך, לומר לו, התביעה שיש לנו עליך, יבטח לקדוש ברוך הוא שאתה תיתן מעשרות, נולדו לך 12 ילדים, לא נתת מעשרות, זה התביעה. מיד אומרים חז"ל, מה עשה יעקב? הפריש דלת בכורות לדלת אמהות. לקח את ארבעת הבכורות, גם לשרה, גם ללאה, גם לרחל, גם לבלהה וגם לזלפה, הפריש מהם ארבע בכורות, שם בצד. אז כמה נשאר לו? נשאר לו 8 ילדים. נו, מ8, עכשיו צריך להפריש מעשרות, 4 בכורות, הם כבר קדושים, ממילא, מכוח הבכורה. התחיל למנות שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, וככה הלך עד הסוף, הגיע לסוף, חזר בחזרה להתחלה. ספר עד 8, חזר להתחלה. מי הוא מספר 9? שמעון. מי הוא מספר 10? לוי. אמר ריבונו של עולם, לוי הוא המעשר. הרי אני מפריש אותו מעשר כולו לשם. אומר המדרש, ירד מיכאל המלאך. מיכאל המלאך ירד למטה ונטל את לוי. לקח את הילד לוי והעלהו לפני הקדוש ברוך הוא. העלה אותו למעלה לפני הקדוש ברוך הוא. אמר לפניו, ריבונו של עולם, זה גורלך וזה מעשרך. הילד הזה נפל אצלך בגורל והופרש על ידי למעשר. ופשט הקדוש ברוך הוא יד ימינו, הקדוש ברוך הוא לקח את יד ימין שלו, וברכו, הוא ברך את לוי. מה הוא ברך אותו? שיהיו בני לוי משרתים לפניו בארץ כמלאכי השרת במרום. הוא ברך את שבט לוי שישרתו לפניו בארץ, כאן במשכן, בדיוק כמו שמשרתים לפניו במרום. אלה הדברים שמופיעים בפרקי דרבי אליעזר פרק למד זין. פירוש הדבר, ששבט לוי כבר מקטנותו הופרש על ידי יעקב אבינו, ואחרי שהופרש על ידי יעקב אבינו, ממילא הפך להיות חלק ממשרתי השם. הקדוש ברוך אומר, זה מעשר, הפרשת אותו מעשר, אז התפקיד שלו מה? לשרת במשכן. אז מקטנות הוא כבר הופרש לעבודת השם, הן במשכן והן במקדש. מה? הפי החשבון? למה?
שמה? ראובן יש את הסורת האבא לשמונה. כן. ראובן או בכור? ראובן או בכור? הוא הוריד את הבכורות. ראובן או בכור? ארבע בכורות הוא הוריד. לא, ארבע הוציא אותם מהחשבון. ארבע הם מחוץ לחשבון כי הם בכורות. אז הוציאו, נשאר לך שמונה. אז מ-12 יורד לך ארבע בכורות. נכון? אז מה נשאר לך? יורד ראובן, יורד יוסף, יורד של בלהה וזלפה, ארבע יוצא. כמה נשאר מ-12? שמונה. ספר משמעון עד הסוף. ספר עד בנימין. גמר בנימין אחרון, חזר להתחלה. תשע זה שמעון, עשר זה לוי. חשבון מאוד פשוט. טוב, רבותיי, אלה הדברים שמביא בפרקי דרבי אליעזר, פרק ל"ז. רבותיי, לא רק שמקטנותו נבחר להיות לוי, אלא כידוע לכולם, לוי הוא מייצג את מידת הקנאה של קנאת השם צבקות. מקטנות, עוד בתור ילד לפני בר מצווה, בשעה שחוזרים לארץ ישראל ומגיעים לשכם וחונים בשכם, ולוקח שכם בן חמור, לוקח את דינה, שחוזרים בני יעקב מן השדה, ונודע להם העניין הזה, מה עושים שמעון ולוי אחרי דינה? נותנים את העצה, תמו לו את עצמכם, תהיו אחד מאיתנו. בחלוף שלושה ימים קמים והורגים את כל השלושה, כל ה-24,000. נגמר כל תושבי שכם. אמנם יעקבין אומר, אחרתם אותי להבישני ביושב הארץ, אבל אומרים לו שמעון ולוי, הכזונה יעשה את אחותינו, קנאים. לוי מקנה קנאת השם צבקות ביחד עם אחיו שמעון. רבותיי, למי שזוכר, לפני כמה שנים מסרנו שיעור בפרשת וישב על דברי המדרש עם הרחבה גדולה של כמה וכמה מבארים על הפסוק, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה כמה עלומתי וגם ניצבה. הבאנו את הביור של הספר חן טוב ורבי טוביה הלוי, והרחבה גדולה שהאחים רצו להרוג את יוסף. למה? ויאמרו שמעון ולוי, אמרו איש של אחיו, הנה בא לחלומות על הזה, בוא נהרוג אותו. למה רצו להרוג אותו? אומר המדרש, על פי הביור של הספר חן טוב, הם ראו אצל יוסף ניצנים של מרידה ביהודה, והם אמרו שמה שיצא התוצאה הסופית שתצא מזה, שיצא מיוסף הצדיק ירובעם בן נבט, וירובעם בן נבט יחטיא את עם ישראל בעגלים, יקים שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל, יסגור את השערים לירושלים, עם ישראל לא יאיה ירושלים להביא קורבנות, ויחטיא אותם בעבודה זרה. אז מה הם אמרו? הם רוצים להמית אותו. מתי? עכשיו כשהוא עוד קטן, ולחסוך מעם ישראל את ירובעם בן נבט. לא יהיה ירובעם בן נבט, לא יחטאו, לא יהיה עגלים, יחסכו לעם ישראל את העבודה זרה. איך אפשר לדון בצורה הזאת? הרי ידוע שבשעה שמלאכי השרת אמרו לקדוש ברוך הוא שיש את ישמעאל, בוא נהרוג אותו עכשיו, ועל ידי זה לא ימית את בניך בצמא, מה אמר הקדוש ברוך הוא? באשר הוא שם, דנים את האדם באשר הוא שם, לא על שם העתיד, אז מה פתאום להרוג אותו? עם כל זה, נשאלת השאלה, אז מה פתאום להרוג? מאיזה סיבה הולכים והורגים את יוסף? אז התשובה שאומרים המפרשים שם בהרחבה גדולה, מצאנו בתורה, מצאנו עניין של בן סורר ומורה. מה זה בן סורר ומורה? מה זה קשור לעניין הזה? בן סורר ומורה, אומרים חז"ל, כפי שכתוב בתורה, הורגים אותו על שם סופו, אף על פי שכרגע אין לו שום עבירה שמחייבת עונש מוות, אבל הורגים אותו על שם סופו. למה? כי בסוף יהיה מלסתם את הבריות ויהרוג אנשים, ולכן הורגים אותו, גם יחלל שבת, אז לכן הורגים את הבן סורר ומורה. אף על פי שכרגע אין בידו עבירה שמחייבת מוות, אבל רואים את הניצנים הראשונים, הסוף שלו, כבר רואים את הסוף. אומרים המפרשים, אותו דבר, אומרים המפרשים גם אצל יוסף. אם אתה רואה שיוסף דוחק את המלכות של יהודה, הוא לקח לעצמו את הבכורה, למה? כי ישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו קטונת פסים, יוצא שיעקב לוקח אליו את יוסף ודוחה את יהודה מן המלכות. אז הניצנים של המחלוקת, הניצנים של הפירוד, של משפחת המחלוקת בין מלכות ישראל למלכות יהודה, כבר נזרעו כאן. אמרו בוא נהרוג אותו עכשיו על שם העתיד. לזה קוראים קנאות של עבודה זרה. מה רצית לשאול? לפני זה, כי היה קל להרשיע. טוב, בכל אופן, אלה הדברים
שאומר המדרש, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, עוד לפני שקמה עלומתי וגם ניצבה. יוצא ששבט לוי מתמחים בעניין הזה של הקנאות. הם קנאים במעשה דינה, וקנאים גם במעשה יוסף מבחינת עבודה זרה. והסברנו אז, רק נחזור על זה בדקה אחת, שקנאות לקדוש ברוך הוא נבחנת בשתי ערוצים. קנאות לא יכולה להיות רק על דבר אחד. צריך להיות גם קנאי על הריות וגם קנאי על עבודה זרה. כי בשניהם נאמר קנאה. מצאנו, קראנו לפני שבועיים בפרשת נשוא, אומרת התורה, שבוע שעבר, שבת השעברה, קראנו שאדם שחושד באשתו שהיא זינתה, מביאים מנחת קנאות. המנחה הזאת נקראת מנחת קנאות, כי מתעוררת מידת הקנאה באדם. שם נאמר קנאה. מצאנו גם בעבודה זרה, את המידה של קינה, כמו שהגמרא מביאה בעבודה זרה, דף נ"ה, ששאל אגריפה שר הצבא את רבן גמליאל, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נאמר בו שהוא כל קנה, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מקנה? אמר לו כן, בעבודה זרה הוא כל קנה, שמשמשו לך משל למה הדבר דומה, לאדם שמביא אישה נוספת על אשתו, לא יתעורר מידת הקינה, יוצא שמידת הקינה נמצאת גם בעבודה זרה, ונמצאת גם בנושא של עריות. לוי הוכיח שהוא קנאי במעשה דינה עריות, והוכיח אצל יוסף שהוא קנאי. במה הוא קנאי? בזה שהוא רצה להרוג שיצא ממנו עובד עבודה זרה. אבל זה המשיך הלאה. אומרים חז"ל במדרש, לוי הוכיח שהוא קנאי אמיתי. איפה הוא הוכיח? בשעה שמשה רבינו בחטא העגל אמר מי להשם אליי, מיד באו אליו כל שבט לוי. למה שבט לוי בא? כיוון שהוא קנאי בעבודת השם, הוא קנאי, לכן הוא הגיע. אותו דבר מצאנו גם בפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. שוב פעם חזר מעשה השיטים, מעשה זנות, מי הרג את זמרי בן סלו? הרג אותו, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי. יוצא שמשפחת לוי זה משפחה של קנאים, הם קנאים להשם, אין בעריות, אין בעבודה זרה, זה משפחה שהושרש בה מהרגע ש... העלו את לוי, כמו שאומר הפרקי דרבי אליעזר, העלו אותו למרום, והקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא בירך אותו, כשם שמלאכים משרתים אותי במרום, ככה שבט לוי ישרת אותי, שבט לוי היה נושא הדגל של נושא הקינה למען השם ולמען תורתו. רבותיי, מה? יששכר, אתה לא יששכר, שמעון אתה מדבר. שמעון, אז אדרבה, שמעון אומרים חז"ל שהוא הוכיח אחרי זה שהקנאות שלו לא הייתה אמיתית. למה? כי בשעה שבאו בעגל ואמרו מי להשם אליי, שמעון לא הגיע. בחטא השיטים, לא רק שהוא לא הגיע, הוא היה כל החטא עצמו, נשיא בית אב לשמעוני, וכל ה-24 אלף שמתו, כולם היו משבט שמעון. אז ממילא, שבט שמעון הוכיח שהקנאות שלו לא אמיתית, לכן רק שבט לוי הוכיח את הקנאות האמיתית. יוצא רבותיי ששבט לוי נבחר להיות השבט שמשרת לפני הקדוש ברוך הוא, והוכיח, יש לו קבלות בעשייה שלו, מקטנות יש לו קבלות. ועל זה אומר המדרש תנחומה בפרשת השבוע, על הפסוק השם צדיק יבחן, אומר התנחומה, הקדוש ברוך הוא לא נותן גדלות לאדם עד שהוא לא מנסה אותו, הקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם גבהות עד שהוא לא מנסה, באמת עומד בניסיונות. איפה מצאת, אומר המדרש, אברהם אבינו לא עלה לגדולה עד מתי שלא ניסה אותו בעשרה ניסיונות, שנאמר והשם ברך את אברהם בכל, מתי? אחרי עשרה ניסיונות. אומר המדרש, ואף שבטו של לוי נתנו נפשם על קידוש שמו של הקדוש ברוך הוא, שבט לוי גם הם מסרו את הנפש, שלא תיבטל תורה, שבשעה שהיו ישראל במצרים מעשו בתורה ובמילה, והיו כולם עובדי עבודה זרה במצרים, אומר המדרש תנחומה. אבל שבטו של לוי כולם צדיקים, והיו עושים את התורה, שנאמר כי שמרו אמרתך זו תורה ובריתך ינצורו זו מילה. ולא עוד, אומר התנחומה, אלא מי שעשו את העגל לא נשתתפו שם שבטו של לוי, שנאמר ויעמוד משה בשער המחנה ויאספו אליו כל בני לוי, שאמר להם משה שימו איש חרבו על ירחו, מיד עשו כן ולא נשאו פנים, ולכך משה מברכן האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו ואת אחיו לא הכיר, כיוון שראה הקדוש ברוך הוא שהיו כולם צדיקים וניסה אותם ועמדו בניסיונות, שנאמר אשר ניסיתו במסע תריבהו על מי מריבה, מיד אמר הקדוש ברוך הוא והיו להלווים לקיים מה שנאמר השם צדיק יבחן. רבותיי, שבט לוי נבחר, שבט לוי עבר ניסיונות, צריכים לפייס את שבט לוי שיכנסו לעבודה?
קח את הלוויים, אומר רש"י, תפייס אותם בדברים. אל מי צריך לפייס בדברים? אחד שהוכיח כמה הוא נאמן לקדוש ברוך הוא, אחד שנסתלה בכל הניסיונות, כל גלות מצרים, השבט היחיד שלא השתחווה לעבודה זרה, השבט היחיד שמעל את עצמו במצרים, היה שבט לוי. אותם אתה צריך לפייס כדי לקחת את העבודה, לפייס אותם בדברים. מה מונח כאן? זה הרי פלא מופלא. כן, רבנו. אז הכל בגלל הבוקר, צהריים, ערב? כי אז לא התפלל. ומה אתה עושה? מישהו צריך להרוג אותו? אני שואל, ואחד שהורגים אותו הוא גם לא התפלל, לא? אחד שחילל שבת והורגים אותו, אז מה עם הבצע שלו? למה? הם חשבו שכן צריכים להרוג אותו. אוקיי. טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד מקום אחד בפרשה, מה? שבט לוי יצא ממנו קורח, ולכן מה? גם יש לו את המינוס שיש לאחרים. איזה מינוס יש לאחרים? קורח זה... מירובעם בן נבט לא כתוב שלעתיד לבוא צדיק כתמר יפרח. על קורח כתוב צדיק כתמר יפרח. קורח מטועני אהרון היה. זה לדעת שקורח לא היה אדם פשוט כל כך. והמחלוקת של... מה? זה נכון, אבל אני... טוב, אתה רוצה שאני אסביר את קורח, אבל זה לא עכשיו. בעזרת השם, עוד שבועיים יש לנו קורח. אני בעזרת השם, אה? כן, אבל גם קורח הייתה כפירה בעיקר. הוא אמר שאין תוירו מן השמיים. השאלה היא שאלה, זה לא... אני, יש איזה הסבר, אבל לא זה הזמן. טוב, רבותיי. מה? לפני שבוע? לא, כבר עבר שבוע מאז. דודאים, עזוב, אחרי השיעור נדבר על הדודאים. אחרי השיעור, אבאלה. אתה מתחיל דודאים, אחרי זה יהיה גם בוטנים, עזוב. תשאיר אחרי השיעור, תשאיר משהו לאחרי השיעור. רבותיי. פעם נוספת בפרשה שלנו, אותה מילים של רש"י חוזר על עצמו פעם נוספת. פרק י' פסוק ט' ז', ויאמר השם אל משה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו, ולקחת אותם אל אוהל מועד והתבשו שם עמך. משה רבינו אומר, הוא לא יכול לשאת את מסע העם הזה לבד, הוא מבקש סיוע. אומר הקדוש ברוך הוא, קח 70 איש ותמנה אותם, מי הם ה-70 אנשים? מזקני העם ושוטריו, ולקחתם אותם אל אוהל מועד והשתתפו, והקדוש ברוך הוא מאציל עליהם מהנבואה של משה רבינו. אני מקריא רש"י, אספה לי 70 איש מזקני ישראל ולקחת אותם אל אוהל מועד, ככם בדברים אשריכם שנתמניתם פרנסים על בניו של מקום. ספרי. רבותיי, עומד כאן הקדוש ברוך הוא ואומר, תיקח אותם בדברים, תפייס אותם. מה? אשריכם שהתמניתם להיות פרנסים שעל בניו של מקום. רבותיי, אתם יודעים מה זה להיות נציג בסנהדרין? הולכים להיות 70 זקנים כשעליהם נמצא משה רבינו, סנהדרין של 71, עומדים לקבל נבואה וצריכים מה לעשות? צריכים לפייס אותם בדברים כדי שיקבלו עליהם את התפקיד. רבותיי, למי נותנים את התפקיד? אומרת התורה, לזקנים, מה איתם? אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו. מי זה השוטרים? אומר רש"י פה, אומר רש"י פרשת שמות, בשעה שהמצרים במצרים הכבידו על עם ישראל את העול ולא נתנו להם יותר קש לקושש לתבן, העמידו עליהם שוטרים שישגיחו על מנת הלבנים היומית שצריכים להביא. באותו רגע שלא הביאו את מנת הלבנים היומית, מה עשו? המצרים לא הלכו לחפש כל יהודי שלא גמר את מכסת הלבנים. מי קיבל את המכות? השוטרים. הכניסו מכות לשוטרים, והשוטרים האלה קיבלו באגף שלהם מכות, בשביל מה? כדי לא להלשין איזה יהודי לא גמר את מכסת הלבנים. הם יהיו בסנהדרין. נו רבותיי, אותם צריכים לשכנע? אנשים שכבר קיבלו על הגב שלהם כל כך הרבה מכות בשביל עם ישראל, אותם צריכים לשכנע להיות חבר בסנהדרין? על משרה אחת של דיין פנוי, כאן היום בארץ ישראל, כמה קופצים יש?
אז לא סנדרין, סתם משרד דיין פשוט, תראו כמה כל אחד עומד, לומדים כל כך הרבה שנים, אחרי זה צריכים להתחבר לכל מיני ערוצים, ולבוא ולהתרפס, רק לזכות למשרד דיין. סנדרין, אומר משה רבינו, בבקשה, תבחר את השוטרים, לא זקנים מדי, לא צעירים, אנשים ששומעים, אנשים שאפשר לדבר איתם, תמנה אותם, צריכים לפייס אותם. מה מונח כאן, מה היסוד הגדול, שצריכים לפייס את אותם אנשים? עוד פעם אחת, מופיע ברש"י, אבל לא כאן בפרשה שלנו, אלא בעזרת השם, עוד כמה שבתות נקרא את זה. משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא למנות מנהיג במקומו. יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, איש על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה הדת השם כצון אשר אין להם רואה. ויאמר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו. אומר רש"י, קח לך, כחנו בדברים, אשריך שזכית להנהיג בניו של מקום. לך ליהושע, תגיד לו, יהושע, אשריך, נבחרת להיות מנהיג, כחנו בדברים. אומרת התורה, ויעש משה כאשר ציווה השם אותו, ויקח את יהושע, ויעמידהו לפני אלעזר הכהן ולפני העדה. אומר רש"י, ויקח את יהושע לקחו בדברים והודיעו מתן שכר פרנסי ישראל לעולם הבא. אמר לו, שמע, אין לך מושג איזה שכר מצפה לך להיות המנהיג של עם ישראל, אין לך מושג השכר שמחכה לך בעולם הבא. רבותיי, פלא מופלא. אם תגיד יהושע בן נון עד עכשיו למד בכולל חזון איש, למד כל היום גמרא, פתאום מוציאים אותו מהכולל, אומרים לו, רבי יהושע, עד היום היית בכולל חזון איש, מהים אתה אחראי על עם ישראל. אומר, למדתי, היה כל כך טוב, דביק בקדוש ברוך הוא 24 שעות, מה אתם רוצים ממני? תנו לי לשבת ללמוד, תמצאו מישהו שכבר עשה את זה, נמצא בפרשה. אני מבין שכים לפייס אותו. את מי מפייסים? את יהושע בן נון שכבר שומע בשנה הראשונה אחרי שעם ישראל יוצא ממצרים, במלחמה הראשונה שהוא מנהל, מתי? ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. את מי שם משה רבינו לנהל את המלחמה? את יהושע בן נון. אחד הסיבות שרבותינו אומרים ששמו אותו, למה שמו אותו? אומרים חז"ל, אמר לו משה רבינו, אתה עתיד להנהיג את עם ישראל, אז בבקשה, תנהל מערכה. חוץ מזה שהוא אמר לו, אתה יהושע בן נון בא ממשפחת יוסף, ועל יוסף נאמר, את האלוקים אני ירא, יבוא מי שנאמר בו את האלוקים אני ירא, וילחם עם מי שנאמר בו, אשר לא ירא אלוקים. בסדר גמור, אבל אם כל זה אומר לו, אתה אומר להיות מנהיג. כשמשה רבינו עולה להר סיני, למחרת חג השבועות, עולה להר סיני, ויהושע בן נון מלווה אותו עד שהוא עולה להר, ממתין לו שם 40 יום בלי לזוז, לא עוזב את המקום, ממתין שם בלי לזוז, ממתין שם כל הזמן. יורד משה רבינו מן ההר, שומע את הריקודים שיש מסביב לעגל, שואל את יהושע, מה זה? מה זה הקולות האלה? קול ענות גבורה, קול ענות חלושה, מה הולך כאן? קול ענות אנוכי שומע. שואל משה רבינו את יהושע, אומר המדרש, אמר לו, מה זה הקולות האלה? אתה לא מזהה? אמר לו, לא. מי שעתיד להנהיג את עם ישראל לא מזהה קולות? אתה לא מזהה מה זה? זאת אומרת שבשנה השנייה שעם ישראל נמצא, יצא ממצרים, בשנה הראשונה יצאו בניסן, נמצאים מתי? 17 בתמוז, כבר באותה שנה. אומר לו משה, אתה עומד להנהיג את עם ישראל. יהושע בן נון יודע שהוא אמור להיות מנהיג. יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל. גמרא מסכת תמורה דף ט"ז. עומד משה רבינו כמה ימים לפני פטירתו ואומר ליהושע, יהושע, אתה יודע שעוד כמה ימים אני כבר לא פה, אני מסתלק מן העולם, יש לך שאלות? עכשיו תבוא תרשום, עוד יומיים שלושה אני לא פה, אין לך את מי לשאול, בבקשה עכשיו תשאל. אומר לו יהושע בן נון, משה, כלום עזבתי אותך לרגע אחד? עזבתי אותך פעם אחת לרגע? אתה כתבת בתורה ויהושע נער לא ימיש מתוך האוהל, אתה כתבת, לא עזבתי אותך מעולם לרגע, לא נטשתי אותך לרגע, אין לי שאלות, אם היה לי שאלות הייתי שואל אותך. רבותיי, היה רגע אחד שיהושע לא היה איתו? מהרגע שמשה יצא מהבית, יהושע צמוד אליו. אומרים חז"ל, הוא רץ לפניו לבית כנסת, לבית מדרש, לסדר את הספסלים, לסדר את המחצלאות. יהושע בן נון, נער לא ימיש מתוך האוהל. עכשיו באים ואומרים לו, תשמע, אתה הולך להיות מנהיג,
אומרת התורה, קח לך, קחנו בדברים, תגיד לו אשריך שזכית. מה, הוא לא יודע שהוא אמור להניג? הוא כבר שמע את זה בשעה שהוא נלחם באמלק, הוא כבר שמע את זה בשעה שחיכה למשה רבינו שהוא ירד מן ההר, הוא יודע שאמור להיות מנהיג, הוא לא עזב את משה רבינו רגע, הוא אומר לו, תשמע, יש לך שאלות? הוא אומר, אין לי שאלות, אני צמוד אליך 24 שעות ביממה, אין לי שום שאלות. אז אותו צריך לפייס כדי לקחת על עצמו תפקיד של מנהיג עם ישראל? מה הולך כאן? למה צריכים לפייס אותם? אנחנו בדורנו בכלל לא מכירים את המושג הזה. היום צריכים לפייס אנשים שילכו הביתה. זה צריך לפייס אותם. לך כבר, היה מספיק ממך, לך כבר לחיים, תנוח קצת, יהיה לך שקט קצת, צריך לפייס אותם. היום צריך לפייס, פעם צריך לפייס אנשים שיקחו על עצמם תפקידים, וכאורה, הוא נטל על עצמו את התפקיד. רבותיי, בוא נלך עוד שאלה אחת. עד כאן הבאנו שלוש מקרים בחומש במדבר. בוא נחזור ברשותכם אחורני, פרשת צו חומש ויקרא. פרק ח' פסוק ב'. וידבר השם אל משה לאמור, קח את אהרון ואת בניו איתו, ואת הבגדים ואת שמן המשחה ואת פר החטאת. אומר רש"י, קח את אהרון, קחהו בדברים ומושכהו. תיגש לאהרון, תגיד לו, אהרון, אשריך, אתה הולך להיות כהן גדול, כל הכפורת של עם ישראל על הכתפיים שלך, אשריך זכית וכיפר בעדו ועד ביתו ועד כל קהל ישראל, כל עבוד השם הכיפורים, כל יום אתה ברוך השם מדיק את המנורה, מטיף את המנורה, אתה הכל בבוקר, קטורת בוקר, קטורת בין ארבעי, הכל אתה, הכל הכל הכל, אשריך. צריכים לפייס אותו. רבותיי, את מי לפייס? שואל האוזניים לתורה שם בפרשת צו. צריכים לפייס את מי? את מי שהיה מנהיג עוד לפני משה רבנו? משה רבנו כשלא רצה ללכת למצרים, למה? כי אהרון אחיו הוא המושל. אמרם נפטר, מי המשיך אחריו בהנהגה במצרים? המשיך אהרון הכהן. משה רבינו היה במדיין כאשר אהרון הכהן היה מנהיג. אז מה צריכים למשוך אותו? צריכים למשוך בן אדם שהוא המנהיג? צריכים למשוך בן אדם להיות כהן? שחזל אומרים שהכהן הגדול גדלהו משל אחיו, היה מתעשר מן הקטורת, כל קטורת היה שהמקטיר הקטורת מעשירה, היה אדם עשיר ברוך השם, תמיד נוטל חלק בראש. למה צריכים לשכנע אדם שהיה עוד מנהיג לפני משה רבינו והסכים לוותר על ההנהגה לטובת משה רבינו, נותנים לו את הכהונה? אומרת התורה, קח את אהרון, קחהו בדברים, תפייס אותו. את מי לפייס? את אהרון הכהן. רבותיי, עוד מקום אחד, המקום הזה נמצא בפרשת לך לך. אני מקריא את הפסוק, לך לך, פרק ת' ז' פסוק ג'. ותיקח שרי אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה מקץ 10 שנים לשבת אברהם בארץ כנען. אומר רש"י, ותיקח שרי אשת אברהם, אומר רש"י בשם המדרש רבה, לקחתה בדברים, אשרייך שזכית להידבק בגוף קדוש כזה. למי צריכים לשכנע? את הגר. שואל רבי חיים שמולביץ בספר השיחות שלו, אני לא מבין, הוא אומר, צריכים לשכנע את הגר להידבק באברהם אבינו? הרי כמה פסוקים קודם אומרת התורה, פרק ת' ז' פסוק א', אומרת התורה, ושרי אשת אברהם לא ילדה לו, ולה שפחה מצרית ושמה הגר. אומר רש"י, ולה שפחה מצרית ושמה הגר, בת פרעה הייתה. תדע לך שהשפחה הזאת הייתה בית של בת של פרעה. מה קרה? שראתה את הניסים שנעשה לשרה אמנו בבית של פרעה, אבא שלה, פרעה קיבל כאלה מכות, אמר לה פרעה, מוטב תהי שפחה בבית הזה ולא גבירה בבית אחר. אומר לה פרעה, תדעי לך, עדיף לעשות ספונג'ה אצל אברהם אבינו מאשר לימוזינה בסעודיה. ככה אומר לה פרעה מלך מצרים, ספונג'ה, תשמעי, ספונג'ה עדיף מלימוזינה בסעודיה. יהיה לך ארמון גדול עם דלתות מזהב, עם ידיות מברונזה, ויהיה לך מה שאת רוצה, עדיף ספונג'ה אצל אברהם אבינו. מה הייתה בת נורמלית הייתה אומרת? אבא, עם כל הכבוד והערכה, אני מעדיפה סעודיה. אני מעדיפה סעודיה, מה? למה להיות עוזרת? אני צריכה לשטוף לו ככלים?
אבל בת של פרעה, אבא אומר לה, מלך אחאב הולכת לבית של אברהם אבינו. נו, מה היא עושה שם בבית של אברהם אבינו? ספונג'ה! ספונג'ה רוחצת כלים, שם אז פה לא היה חד פעמי. חד פעמי לא היה אז, שם היה צלחות. היה שם מסעדות, נכון? זה לא שתפו, כמו שהיום ברוך השם, הכל הולך חד פעמי, חתונה חד פעמי, כל חד פעמי, ניילונים, יש היום משהו אחר, הכל חד פעמי ברוך השם. פעם היה צלחות ששתפו, אני זוכר שסיפרו שפעם חברה אחת אמרה לשנייה, היא אומרת לעצמי, מה את צריכה לנקות? עברי לחד פעמי, המים וזה. באמת, זה רעיון טוב. אחרי יומיים עברה לחד פעמי, אומר, נו, איך זה? אומרת, מאוד קשה. עד שאני מנקה את החד פעמי, זה מתקפל כל הזמן. מי מנקה? אומר, חד פעמי זה זורקים, היא חשבה צריך לנקות את זה. אבותיי, אומרת, הגר, תראי, את שפחה, לך איתי שפחה בבית הזה. באה אליה שרה עמנו, ומה תשמעי, החלטנו לשדרג אותך, משדרגים אותך. את לא תהיי אשתו של אברהם אבינו, אבל את תהיי פילגש שלו. פילגש, לא עם כתובה, את תהיי פילגש שלו. אומרת התורה, ותיקח שרי אשת אברהם את הגר המצרית, תשכנעי אותה בדברים, אשרייך, זכית להידבק באברהם אבינו. מה אשרייך? היית שוטפת רצפות, מה היית שוטפת מרצפות, שוטפת כלים, משדרגים אותך להיות אשתו של אברהם אבינו, צריכים לשכנע אותה? הייתה צריכה לרוץ. שואל רב חיים שמולביץ בספר השיחות שלו. רבותיי, השאלות הן נפלאות, ואני רוצה לענות תשובה שלקחתי מספר שנקרא דרש דוד. התשובה היא, נאמר אותה בשפה שלנו, בני אדם מוכנים לקחת מטלות זמניות, ארעיות ולא מחייבות. ישנם הרבה אנשים שמוכנים לעשות הרבה פעולות, קנאות, הפגנה, הם מוכנים, הולכים בהם להפגנה, הם יחזיקו שלט, הכל בסדר גמור. אבל זה אם זה חד פעמי ולא מכריחים אותו. למה? כי אם יגידו לו בשבוע הבא לבוא, הוא יגידו, רבותיי, הייתי פעם אחת, עכשיו שילחו הצעירים. אני עשיתי את שלי. בני אדם מוכנים לעשות הרבה פעולות של פעולות התנדבות, מוכנים להיות בראש המערכה, אבל חד פעמים בלי התחייבות. מתי שאני לא יכול, אני לא בא. מתי שאני לא רוצה, אני לא בא. קראתי באחד הספרים דבר יפה, לא זוכר באיזה ספר, על אחד הספרים שסגולה לשלום בית. אז הוא כותב שם דבר יפה, הוא אומר, אין דבר שבן אדם יותר אוהב מלעשות חסד. אהבת חסד. חסד לעשות בני אדם אוהבים. אוהבים זה. כי באור פניך נתת לנו השם אלוקנו, תורת חיים ואהבת חסד. קודם ברוך הוא אוהבים לעשות חסד. רבותיי, אני בטוח שאם אחד ממכם נקלע פעם בשתיים בלילה, לרחוב ז'בוטינסקי ברמת גן, או נוסע בכביש גאה בשתיים בלילה, ורואה אחד עומד עם קבלים, קבלים בשתיים בלילה. אתה עוצר? מה זה עוצר? כבר רבע שעה קודם אתה מאותת לו. אני מגיע, חכה, מדליק וישרים. שירה שאתה באזור, הנה אתה מתקרב. איזה עושר, אתה הולך להדליק לו. אתה כולך מאושר. הדלקת לו, הצלחת להניע. הוא מניע, נסע לדרך, אתה מלווה אותו עוד חצי קילומטר, להיות בטוח שהוא לא עף מפה לב, נעצר עוד דקה. איזה עושר, אתה חוזר הביתה שלוש בלילה, כל הדרך אתה שר על החסד שעשית. כותב אותו ספר, באת בשלוש על הביתה, אמרת קריאת שמע על המיטה, הלכת לישון, שלוש ועשרה אתה כבר שוכב במיטה. פתאום התינוק שלך רוצה קבלים. רוצה מוצץ. מתחיל לצעוק, אומר, הצילו, הדליק אורות חנייה. עם קבלים, רוצה מוצץ. אתה תקום מהמיטה? התשובה היא לא. למה? גם הוא רוצה קבלים. אומר, כן, אבל אם אני פעם קם אחת לקבלים האלה, זה לכל החיים. בשחוב ז'בוטינסקי אומר, עברתי, הדלקתי וישרים, אמרתי להתראות, זה חד פעמי. אומר, אבל אם אני מקבל עצמי פעם אחת מוצץ, אני אומר על מה שכתוב בפסוק. מה כתוב בפסוק? עצת השם, היא תקום. אם אני קם, אני עושה מה שלא כתוב בפסוק. מי צריך לקום? אז מה אני עושה? שוכב במיטה, לא שומע אף אחד שצועק. לא שומע, עושה רעש של נגריה, כאילו אני כבר יושן ארבע שעות. לא שומע. מה קרה? תקום קבלים. אומר, תשמע, קבלים בז'בוטינסקי כן. בלול של התינוק לא אומר, למה? אם אני מתחיל עם זה, נגמר הסיפור מהיום אני אחראי.
ולכן זה מחייב. אנשים לא רוצים מחייב. פעם אחת עצרת ז'בוטינסקי בסדר, פעם אחת עשית ככה בסדר. אבל שמע, להתחייב אני לא רוצה. אני מוכן לאגודס ידידים, ערייבים, קופצים, מה שאתה רוצה. יצלצלו, מישהו נתקע, אני מוכן לבוא. מתי? מתי שיהיה לי זמן. אין לי זמן, אני לא הולך, אני לא חייב להפחת כלום. זה טוב. אומר הספר דרש דוד בשפתו שלו. לוי היה מתנדב, היה קנאי. עשה את מעשה הקנאות אצל דינה. אף אחד לא עשה, הוא עשה. עשה את המעשה קנאות אצל יוסף. מי להשם אליי היה קנאות במעשה העגל. היה פנחת בן אלעזר בן אהרון כהן בשיטים. זה מעשה התנדבויות לא מחייבות, אף אחד לא חייב אותו. מעשה התנדבויות לא מחייב, כולם מוכנים לעשות. אבל כשהמעשה הזה מחייב, כשיש לך מחייבים, מעין העובדה שגדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה, מעין העובדה הזאת. פירוש הדבר, כשמלמדים אותנו רבותינו את כל המהלכים, הן בלוי, אם תעבור אחרי זה ליהושע בן נון, יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל, אף אחד לא חייב אותו להיות צמוד למשה רבינו. הוא יכל אחרי שבוע להגיד, אני השבוע אני בחופש, חופש, לא לוקח תפקיד, אני בחופש. אף אחד לא מחייב אותו לבוא לסדר ספסלים. רבותיי, אדם שמסדר ספסלים מרצונו, אדם שמסדר מחצלאות מרצונו, אף אחד לא יכול לבוא אליו בתלונות. הלו, יוצא פה מסמר. אומר, אני לא גבאי. אני לא גבאי, אני מסדר ספסלים. אתה רוצה? יש פה טלפון של גבאי, דבר איתו. אני רק מסדר ספסלים. מחר אני גם לא מסדר. אם מישהו אחד מתלונן, אני יותר לא מסדר. תגיד תודה שאני מסדר. אבל ברגע שאדם לוקח על עצמו תפקיד, יש לו מחייב, הוא כבר מרגיש חובה לעשות את זה. ואדם כדי לקבל על עצמו חובה, צריכים לפייס אותו. כי אם זה חובה, אז יש עליו מטלות. שבט לוי עד עכשיו לא היה לו סכנת מוות במה שהוא עשה. מהיום הוא נכנס לסכנת מוות, הוא נכנס לעבודה. הוא הולך לקחת את הארון על הכתפיים שלו, משפחת קהת. הולכים לקחת אהרון, מי שמסיר את דעתו במחשבה מהארון, אהרון היה מחלה את נוסף. זה אחריות. אז נכון ששבט לוי עשה את הכל מרצונו, הוא רץ לזה, קיבל ברכה מהקדוש ברוך הוא כשהוא היה עוד קטן, הכל בסדר גמור, עד עכשיו אין מחייבים. מעכשיו הולכים להיות מחייב. למחייב צריך פיוס מיוחד. לקחת את בני לוי, פייס אותם בדברים. לוקחים את הסנהדרין, צריכים לפייס אותם בדברים. שאנו לפייס בדברים, למה לפייס בדברים? להיות נשיא בסנהדרין צריך לפייס בדברים? כולנו יודעים כמה רצים אחרי משרה אחת. 70 איש הולכים לקבל נבואה מהקדוש ברוך הוא. למה שתברח? אתם יודעים איזה אחריות זאת להיות נשיא? אתם יודעים איזה אחריות זאת להיות ראש חבר בסנהדרין? בוא נקרא שתי שורות. במסכת צמחות, בפרק ח', שתיים מהרוגי מלכות, רבי שמעון בגמליאל ורבי ישמעאל ממתינים בתור כדי שיהרוגו אותם. כולנו מכירים את הסיפור המצמרר שמופיע במזרש אלה אסקרה, על רבי שמעון בגמליאל ורבי שמואל כהן גודל. הם שניהם עומדים להרג וממתינים. היה רבי שמואל בוכה. רבי שמואל כהן גודל יושב ובוכה. אומר לו רבי שמעון בן גמליאל, בשתי פסיעות אתה נתון בחיקום של צדיקים ואתה בוכה? עוד כמה דקות אתה ליד כיסא הכבוד, מה אתה בוכה? הוא שואל אותו. אתה הולך להיות מהרוג עם מלכוס של מלאך ובריאה, יכולים לשער את מה אתה בוכה? הוא שואל אותו. אומר לו, וכי אני בוכה על שאנו נהרגים? מה חשבת, שאני בוכה על הזכות שניתנה לי למות ולחפר על מכירת יוסף? אני בוכה על זה שנבחרתי להיות מעשרה הרוגי מלכות? שאל אותו, אז מה אתה בוכה? אומר לו, על שאנו נהגים כשויב חדומים וכמחללי שבוסויס. נותנים לנו עונשים כאילו היינו מחללי שבתות. זה לא סוג מוות של רבי עקיבא שסורקים את בשרו מסרקות של ברזל. אנחנו הולכים להרג בסייף. מה זה המוות הזה? אם לא היה בנו חטא, לא היינו מקבלים את העונש הזה. מה פתאום אנחנו נהרגים בחרב? הולכים להוריד לנו את הראש? מה זה? אומר לוי,
אומר לו רבי שמעון בן גמליאל, שמא בסעודה היית יושב, אולי ישבת בסעודת שבת וחג, או שהלכת לישון, ובא אישה לשאול על שאלה על דיני נידה, ובא אישה לשאול על תארותיה, והיה משבק בחוץ. הוא אומר, סליחה, אפשר לשאול לשאלה את הרב? והמשבק אמר, הרב עכשיו ישן, והיא הלכה הביתה עם השאלה ואין לה תשובה. והקדוש ברוך הוא כתב בתורה, אם ענו תענה אותו, והרקתי אתכם בחרב. אתה הלכת וידעת, בא מישהו לשאול שאלה ואתה לא עונה? מה אתה חושב? קיבלת על עצמך תפקיד? מה התפקיד? אתה נשיא ישראל? התפקיד הזה מחייב? אין דבר כזה ללכת לישון בלי לשים ממלא מקום. קיבלת תפקיד? אתה הולך לישון, בבקשה, תכתוב על הדלת. בעדרי, נא לגלות הבניין ממול, עונים שם שאלות. אין דבר כזה להשאיר את עם ישראל בלי השגחה. רבותיי, להיות חבר בסנהדרין זה אחריות. אין יותר יום חופשי. אין מושג, אני לא נמצא. קיבלת על עצמך להיות חבר בסנהדרין? יש לזה אחריות? אומרת התורה, כך, ולקחת אותם. איך תיקח אותם? אומרים חזר, תיקח אותם במה? לפייס אותם בדברים. אשריכם שזכיתם להיות פרנסים למקום. אומר רבי חיים שמולביץ, דע לך, כאשר יהושע בן נון ידע מראש שהוא עומד להיות מנהיג, הוא מסדר את הספסלים, הוא הולך למוישה רבינו, אומר לו, משה רבינו, אתה עתיד להיות, הכל בסדר גמור, אבל עד עכשיו בלי אחריות. עד עכשיו אף אחד לא אומר לו, לא בא, כן בא, כן צידר, לא צידר, אין אחריות. הוא עשה מה רצה ועשה מה בא לו. עכשיו הולך להיות מנהיג. מנהיג, יש אחריות. אין יום חופשי, אין נסיעה לחופש, עכשיו אתה משועבד. משועבד, למרות ש-40 שנה הוא מתכונן לזה. אבל כל ההכנה לזה, זה בהתנדבות. עכשיו הופך להיות חובה. שבן אדם הולך לקבל עצמו תפקיד בחובה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, קח את יהושע, פייס אותו בדברים, אשריך, תראה איזה שכר טוב מצפה לצדיקים. אומר רבי חיים שמולביץ, צריכים לפייס גם את הגר. למה צריכים לפייס את הגר? אומר רבי חיים שמולביץ, אתה יודע למה? כי צריכים לפייס, אתה יודע את מי? אפילו את הגר צריכים לפייס. למה? אומר פשוט מאוד. עד עכשיו היא הייתה עצמאית, עשתה ספונג'ה, גמרה לנקות, בשש בערב יכלה ללכת איפה שהיא רוצה. היא כבר לא שייכת לביכול לביתו של אברהם אבינו, היא עצמאית. אבל הוא אומר אחר כך שהיא הופכת להיות פילגש של אברהם אבינו, זה כבר מחייב. היא כבר צריכה להתנהג כמו הבית של אברהם אבינו, ומחייב אותה להיות חלק מהבניין של אברהם אבינו. אנשים לא אוהבים דברים מחייבים, לא אוהבים את זה. אומר רב חיים שמולביץ, אתה יודע איפה זה התחיל? אצל אדם הראשון. אומרת התורה פרק ב' בספר בראשית, ויקח השם אלוקים את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה, אומרת התורה, ויקח השם אלוקים. אומר רש"י בשם המדרש, ויקח לקחו בדברים נעים ופיסו. מה? אשריך, אתה זוכה להיכנס לגן עדן. רבותיי, צריכים לפייס בן אדם שילך לגן עדן? צריכים לפייס בן אדם שילך לגיהנום? בגן עדן? הוא מאושר ברוך השם, מכניסים אותו לגן עדן. אומר רב חיים שמלביץ, גן עדן הוא מקום קדוש ונעלה, אשר מחייב את האדם בהנהגה אחרת ממנהגו בעולם הזה. ואדם הראשון יתיירא, שמא לא יעמוד בכך. רבותיי, אלה הדברים שאומר הספר דרש דוד, הבאנו אותו בקצרה, הוא מרחיב עוד, אבל נסתפק בזה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברוי. אני רוצה ללכת ברשותכם לביאור נפלא נוסף שמופיע בספר אוזניים לתורה בפרשת השבוע, וביתר הרחבה באוזניים לתורה בהפטרת פרשת אמור. בספר אוזניים לתורה הוא שואל, למה צריכים לפייס את הלוויים שמקבלים את התפקיד, כאשר מדובר בתפקיד
לשרת את הקדוש ברוך הוא, לשרת את עם ישראל, מה צריכים לפייס אותם? אז הדבר הפשוט ביותר, שאומרים כמה מפרשים, הם נכנסים לטווח סיכון. ברגע שמתחיל העבודה, כל טעות יכולה לעלות בחיים שלהם. זו תשובה שכולם עונים. אבל הספר אוזניים לתורה אומר תשובה נפלאה ביותר. אומר הספר אוזניים לתורה, דע לך שהמשמעות של תחילת העבודה של הלוויים במשכן מנתקת אותם מנחלה בארץ ישראל. כי ללוי אין נחלה בארץ ישראל. אומר הספר אוזניים לתורה, במדבר אין לזה שום משמעות. לאף אחד אין נחלה בארץ ישראל. במדבר לכל אחד מגיע מנה של מן ליד הדלת. כולם שווים. הלוויים, שבט ראובן ושמעון ולוי, כולם שווים. כולם מקבלים את אותה מנת מן. הולכים להיכנס לארץ ישראל. ממה עתידים להתפרנס שבט לוי? מה הפרנסה שלהם? עתידים להתפרנס מקורבנות ותרומות ומעשרות. פירוש הדבר שהם עתידים עכשיו להיות סמוכים על שולחנו של מי? של עם ישראל. פירוש הדבר, ירצה ייתן לך את המעשרות והתרומות, ירצה ייתן למישהו אחר. הוא לא צריך לתת לך. אם הוא לא נותן לך, מאיפה תקבל? הוא לא מצפת אותך. אז למי תיתן? ייתן למישהו אחר. יש לו בן בכור לישראל, רוצה לבדות אותו, אתה לא תקבל. אני רוצה לתת להו. יוצא שאותם אנשים כולם תלויים 100% במי? אך ורק בתרומות של עם ישראל. אך ורק בחסדי עם ישראל. רבותיי, כולנו יודעים מה אמרה היונה לנוח בשעה שהיא הביאה לו עלי זית. מוטב יהיו מזונותיי מרורין בידי הקדוש ברוך הוא ולא מתוקים מהידיים של נוח. אתם יודעים מה זה לקבל, להיות תלויים בחסדי בני אדם? אתם יודעים איזה הרגשה זאת שאתה צריך כסף ואומר בוא, אולי ייתן לי את הפדיון הבן, ייתן לי את החמישה סלעים, אולי עכשיו ייתן לי, הולך לעשות, אולי ייתן לי ראשית הגז, אולי זה ייתן לי, זהו, אתה תלוי בו? אתה יודע איזה הרגשה? כל יום אתה אומר את זה בברכת המזון. אתה צריכנו השם אלוקינו לא לידי מתנת בשר ודם ולא לידי הלוואתם. הלוויים, אומר הספר אוזניים לתורה, תלויים אך ורק בחסדיו של בני אדם. רבותיי, מביא הספר אוזניים לתורה, שהיו תקופות של הלוויים לא היה מה לאכול. לא היה להם מה לאכול. בתקופת ירובעם בן נבט שהבאנו מקודם, הלוויים לא היה להם מה לאכול. בכל הנחלה שהייתה 10 שבטים, תחת שרביטו של ירובעם בן נבט, אין להם מה לאכול. עד מאיפה הם קיבלו? הם עברו את הגבול, עלו לנחלת יהודה. עלו נחלת יהודה, שם 2 שבטים בסך הכל. 2 שבטים יכולים לפרנס את כולם? לא היה להם מה לאכול. פסוקים בספר דברי הימים הוא מביא. אומר הספר אוזניים לתורה, בואו נקרא ביחד פסוק שקראנו אותו רק לפני כמה שבועות. הפטרת פרשת אמור, והכהנים הלוויים בני צדוק, זה הלוויה, זה ההפטרה שקראנו מספר יחזקאל בפרק ממדלת. והכהנים הלוויים בני צדוק, אשר שמרו את משמרת מקדשי בתיאות בני ישראל מעליי, המה יקריבו אליי, יקרבו אליי לשרתני. רבותיי, בואו נקרא 2 פסוקים אחרונים בהפטרה הזאת, ועל זה נעבוד, ובעזרת השם אין לנו כאן פשט נפלא, למה צריכים לפייס את הלווים. אומר הנביא, פרק ממדלת פסוק, למד, אומר הנביא, וראשית כל ביקורי כל, וכל תרומת כל, מכל תרומותיכם לכהנים יהיה, וראשית הריסותיכם, תיתנו לכהן, להניח ברכה על ביתך. מעשרות, תרומות, הכל צריך לתת לכהן. תביא ברכה אליך הביתה. מסכם הנביא ואומר, כל נבלה וטרפה מן העוף ומן הבהמה לא יאכלו הכהנים. כל נבלה וטרפה לא יאכלו הכהנים. רבותיי, כהנים לא אוכלים נבלות וטרפות? ומה קורה עם יהודים, עם ישראלים? כן אוכלים. מה אומר כאן הנביא? אומר הנביא, כל נבלה וטרפה מן העוף ומן הבהמה לא יאכלו הכהנים. מה הולך כאן? אומרת הגמרא במסכת מנחות, אמר רבי יוחנן, הגמרא שואלת, כהנים לא יאכלו, אשתא ישראל אכלי?
פירוש דבר, לא יאכלו הכהנים, אבל ישראל יאכלו? איך אתה מבין את הפשט בפסוק הזה? אמר רבי יוחנן, פרשה זו, אליהו עתיד לדורשה. את הפרשה הזאת, אומר רש"י, צריכים לחכות שאליהו הנביא יבוא, תשבי, יתרס, קושיות ובעיות, גם יענה על הפסוק הזה. אין פשט בפסוק הזה לשיטתו של רבי יוחנן. רבינה אמר, כהנים יצטריך לי. צריכים עזרה מיוחדת לכהנים. למה צריכים עזרה לכהנים? סלקדה תחמינה, אומרת הגמרא, הועיל ואישטרי מליקה לגביו, תישטרינה מנבלה וטרפה, כמשמלן. חשבתי, אומרת הגמרא, אולי והתרת לכהנים מליקה, מה הם עושים? ששוחטים את עולת העוף, מה הם עושים? מולקים אותה, מולקים אותה, לא שוחטים אותה. אז הייתי אומר שכמו שמותר להם מליקה ולמיקה לישראל, זה דבר אסור, אנחנו צריכים שחיטה, כהנים אוכלים חטאת העוף, אז הם אוכלים דבר שמלקו אותו, לנו אסור למלוק. והם מותרים באכילה, אוכלים את החטאת העוף הזה. אז הייתי אומר, כשם שמתירים להם לאכול חטאת העוף במליקה, יתירו להם גם נבלות וטרפות. אומר הנביא יחזקאל, לא, כל נבלה וטרפה מן העוף ומן הבהמה, לא טוב, לא יאכלו הכהנים. זה לא דומה למליקה, מליקה זה יותר מיוחד. רבותיי, מה הפשט? בפסוק הזה בנביא יחזקאל, פלא מופלא הפסוק הזה, והגמרא שם בסוף העמוד, במסכת מנחות בדף ממהי, אומרת הגמרא, דע לך, אמר רב יהודה אמר רב, זכור אותו האיש לטוב, וחנינה בן חזקי השמו, שאלמלא הוא, נגנה ספר יחזקאל, שהיו דבריו סותרים זה לזה. מה עשה? עלה העלה 300 גרבי שמן לעלייה, גרבי שמן שיהיה לי אפשר להדליק נרות, העלה לשם שמן להדליק אור, ולא ירד משם עד שסידר את כל השאלות על ספר יחזקאל. אז גם את זה הוא פתר. השאלה הזאת, מה לא יאכלו? סלקדה תחמינה, שדווקא הותר להם בעולת העוף מליקה, אז היינו אומרים חטאת העוף, הייתי אומר שגם נבלה וטרפה. אבל רבי יוחנן אמר, פרשה זו עתיד אליהו הנביא לדורשה. אין בזה פשט. יבוא אליהו הנביא, הוא ידרוש אותה. אומר הספר אוזניים לתורה, פשט נהדר בדברי הפסוק הזה ובדברי הגמרא. הנביא יחזקאל בפרק ד' אומר כך, אהה השם אלוקים, הנה נפשי לא מטומאה, ונבלה וטרפה לא אכלתי מנעוריי ועד עתה, ולא בא בפי בשר פיגול. אומר הנביא יחזקאל, אני מקטנות, אומר, לא הכנסתי לפה שלי נבלה וטרפה ולא אכלתי בשר פיגולים. רבותיי, אני חושב שיש כאן עוד כמה אנשים במקום הזה שלא אכלו נבלות וטרפות וגם לא אכלו בשר פיגול. זה לא פשוט, אני אומר לכם פורש שזה לא פשוט. היום זה קל מאוד, אפשר ברוך השם לקנות עם כל ההכשרים, מהודרים, תרנגולות, בזול, הכל בסדר, גם בקר בזול. אבל לפני 70 שנה, לא הרבה זמן אחורה, 70 שנה, 72 שנה אחורנית, 75 שנים אחורנית, אבי זכר צדיק לברכה אמר לנו כמה וכמה פעמים שהוא קיבל הוראה מאבא שלו, זכר צדיק לברכה, במכתב שהוא היה במחנות העבודה, הוא כתב לו ממכתב, לכתוב, בני יקירי, יצחק אהרון אירו יאיר, אני מצווה אותך בהוראת אמרה דאטרה במחנות העבודה לאכול כל מה שנותנים לך לאכול, אל תעשה חשבונות, אתה מצווה לאכול בהוראה של רב ובציווי של אבא, על החתום אבא. המכתב הזה היה אצלו, הוא קיבל את זה למחנות העבודה, מישהו הביא לו את זה. אמר לנו אבא שלי, אני לא הכנסתי לפה כל תקופת השואה בשר פיגולים. כולם אכלו, חוץ ממני ועוד יהודי אחד. אמרנו, אנחנו נמות, אני לא אוכל בשר נבלה. לא נבלה ולא טרפה, לא אכלתי שנים, לא נכנסתי בשר לפה. החלפתי עם מישהו בלחם, אכלתי סביונים, קלניות, נרקיסים, אקליפטוסים, חצץ, הכל. אני בשר לא אכלתי. לפני פטירתו הוא אמר שהקדוש ברוך הוא גמל איתו חסד. גמל איתו חסד, עד יומו האחרון היה צלול וישב ולמד. עד יומו האחרון. עד יום שישי שהוא איבד את ההכרה, יום שישי, שבת, ראשון אחרי צהריים הוא נפטר. 48 שעות הוא היה מחוסר הכרה.
לפני זה ישב ולמד, הגה שעות על גבי שעות, במוח צלול, אי אפשרה למכור אותו שום דבר בגמרא. חשבת יהודי בן 90, הוא שואל מה פשט בתוספות, היית אומר לו משהו ככה, אבא בוא תראה פשט במרשה, היית נרדים אותו קצת. לא היה מניח שום דבר, השאלה נהיר ובהיר לו, כצוערי היום לא היה עוזב את הסוגיה. מה? לא אכלתי נבלות וטרפות. אומר חזקאל הנביא, אני לא אכלתי נבלות וטרפות, ולא אכלתי בשר פיגולים. מה החידוש? גם כל אחד פה בבית הכנסת לא אכל בשר פיגולים. נו מה, מה החידוש הגדול? אומרת הגמרא במסכת חולין, דף למד זין, זה לא דברים כפשוטם. אמר יחזקאל הנביא, הנה נפשי לא מטומאה, לא הרהרתי ביום לידי לבוא לידי טומאה בלילה. ביום לא הרהרתי שום מחשבה של הרהור אסור. למרות שהגמרא אומרת במסכת בו בבסרה, שהדבר כמעט בלתי נמנע. אומר חזקאל, אני לא חשבתי הרהור ביום ובאתי לטומאה בלילה. ונבלה וטרפה לא אכלתי מנעוריי, שלא אכלתי בשר קוסקוס מעולם. מה זה בשר קוסקוס? אומר רש"י, שחוט שחוט שלא תמות. הייתה בהמה ששמו לב, היא לא טרפה, היא בסדר, הכל שלה, שום דבר לא נטרף אצלה. אבל רואים שהזדקנה, קפצה עליה זקנה, ברוך השם, הגיעה לגיל גבורות, ורואים שהגברת הפרה כבר לא סוחבת אותו דבר. הולכים, אומרים לשוחט, הלו, הלו, בוא מהר, הלו. ומה קרה? אומר, תשמע, הפרה קצת הזדקנה, יש לה אלצהיימר. היא קצת לא מבינה מה מדברים איתה, בוא תשחוט מהר לפני שתעשה לנו פה פיגור על המקום. יהיה פיגור, יהיה נבלה. מביאים שוחט ושוחטים, מותר לאכול. מותר לאכול, זה לא טריפה, היא מסוכנת, מותר לאכול. אבל הוא אומר, אני בהמה כזאת לא אכלתי, לא אכלתי. שהזמינו מהר את השוחט, אני לא אכלתי בהמה כזאת. ולא אכלתי בשר פיגול ולא בא בפי בשר פיגול. אומרת הגמרא, מעולם לא אכלתי בשר שהורה בחכם. הביאו לו ריאה, אמרו לו, זה כשר? הסתכל בחור, ניפח את הריאה, עשה ככה, הכל בסדר, אומר, אין חור, אפשר לאכול. אומר הנביא יחזקאל, שאלו על זה, אני כבר לא אכלתי. יוצא, אומר הספר אוזניים לתורה, שבנהל נבלה וטרפה, זה לא הפשט שהיא נטרפה, ולא הפשט נבלה שהיא מתה. נבלה וטרפה זה גם אחד שמיהרו לשחוט אותה. פיגול מה זה? זה לא הפשט שהייתה מחשבה זרה. פיגול זה גם דבר שהורה בחכם. אומר הנביא, תדע לך, אני רוצה להזיר אותך. אם אתה לא תביא לכהנים את מה שמגיע להם, זה הפסוק האחרון שמופיע כאן בהפטרה, וראשית כל ביקורי כל וכל תרומת כל מכל תרומותיכם לכהנים יהיה, וראשית הריסותיכם תיתנו לכהן להביא ברכה אל ביתך. למה? כי אם אתה לא תביא את זה, אתה יודע מה תהיה התוצאה. כל נבלה וטרפה מן העוף ומן הבהמה לא יאכלו הכהנים. אתה יודע מה תהיה התוצאה? אם אתה לא תביא להם את מה שמגיע להם, לא תביא להם תרומות ומעשרות, לא תביא להם את הפרשת חלה, לא תביא מה שמגיע להם, לא יהיה להם מה לאכול. ואז אם לא יהיה להם מה לאכול, הם יאכלו נבלה וטרפה. מה זה נבלה וטרפה? נבלה וטרפה לא הפשטו בהמה שהייתה נבלה. הם יאכלו בהמה מסוכנת, הם יאכלו בהמה שהורה בחכם, אף על פי שמחמירים על עצמם, אם יש להם אוכל הם לא הולכים כל כך מהר לאכול בהמה מסוכנת, אם יש להם כסף הם לא אוכלים בהמה שהורה בחכם, אבל מגיע מצב שאין מה לאכול, אז מה עושים? אין מה לאכול, מקילים גם בהמה מסוכנת, מקילים גם בבהמה שהורה בחכם. לכן אומר הנביא יחזקאל, אני נזהרתי לא לאכול בהמה מסוכנת, אני נזהרתי לא לאכול בהמה שהורה בחכם. אבל אם אתה לא תביא לכהנים את מה שצריך, מה תהיה התוצאה? כל נבלה וטרפה מן האופן הבהמה לא יאכלו, אבל אם אתה לא תביא, אתה מאלץ אותם לאכול. אומר הספר אוזניים לתורה, דבר נפלא ביותר. הנביא אומר, הוא לא אכל בשר נבלה וטרפה, לא יאכלו הכהנים. שואלת הגמרא, לא יאכלו הכהנים? אם משמע שכהנים לא, אבל ישראל כן? אומרת הגמרא, לא. רבי יוחנן אמר, אין פשט בפסוק הזה. עד מתי? עד שיבוא אליהו. מי זה אליהו? אליהו הנביא. אומר רש"י, יבוא אליהו הנביא, תשביא, תרץ קושיות ובעיות, יתרץ גם את זה.
אומר האוזניים לתורה, אני רוצה להגיד לך פשט אחר לגמרי, לגמרי פשט אחר. רבותיי, אליהו נביא, אתם זוכרים אליהו נביא, נכון? נביא אתם מכירים. גמרא במסכת, מסכת סנהדרין, בקטע האחרון של הגמרא מסכת סנהדרין. הקדוש ברוך הוא שולח את אליהו הנביא לנחם את חיאל בית האלי. חיאל בית האלי קבר את כל הילדים שלו. היה קבורה של הילד האחרון. אני כל השנים לא ידעתי כמה ילדים יש לו, לא ידעתי. הלכתי לחפש מדן ועד באר שבע, מגבד ועד אנטיפרס, לא מצאתי כמה ילדים יש לו. כתוב, אם כתוב, בבחורו ייסדנה ובצעירו יציב לתיה, פירוש הדבר שכמה יש לו? מינימום שלוש. זה המינימום. אם יש בחור ויש צעיר, אז צריך להיות שאחד באמצע גם. נכון? אם זה לא בחור וצעיר, שניים, אז זה אחד, שניים. אבל אם אתה מדבר שיש בחור וצעיר, זה המינימום. אבל אני, כמו שדעה המורה בזמנו שלמדנו את זה, אני זוכר בחדר, אמר שהיה שבע ילדים, שבע ילדים. מאיפה הוא לקח את זה? נו, אני יודע מה שלימד אותי כבר. לימד אותי, רבי חיים קניבסקי לימד אותי כלל, שמה שהרבס מלמדים, יש לזה מקור. סיפרתי לכם את זה כבר, אין טעם לחזור על הדברים. שלמדתי פעם עם אבי זיכרונו לברכה, אני אומר את זה רק בקיצור. שלמדתי פעם אבי זיכרונו לברכה מסכת יומה, אז דנו לגבי זה כאשר כהן מת בקודש הקודשים, איך מושכים אותו החוצה. שלשלות. שלשלות, מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע? הגמרא אומרת? מי אמר הגמרא אומרת? מי אמר הגמרא אומרת? אלף שקל. אלף שקל, אתה מוכן לשלם? לא מוסכם. מאיפה אתה יודע? עברת על מסכת יומא, ואם אני מוצא לך את זה, אתה משלם אלף שקל? טוב. אני פשוט רוצה להתקזז מולו. טוב, רבותיי, איך מוציאים אותו? אמרתי לאבא שלי, הוא היה קשור ברגל ומשכו אותו החוצה. מה אתה אומר? הוא שואלתי, איפה זה כתוב? אתה לא זוכר, אני זוכר המורה בבית ספר, ככה אמר. הוא אומר, בוא תראה איפה זה כתוב. פתחנו יוחינו בויאס, פתחנו ימינה, כתוב במלאך ודוחף אותו החוצה. זה כתוב. אבל אני זוכר, אני זוכר המורה. אומר, בוא הנה, בוא נלמד משניות, תביא כל משניות, כל סוג שלו, תביא מחנוך, תביא קהתי, תביא צרפתי, תביא מה שאתה רוצה, בוא תראה לי איפה כתוב. הלכתי, הבאתי כל מה כתוב, לא מצאתי, לא מצאתי. אמרתי, אבא, לא יכול להיות, זה כתוב, אבל לא מצאתי, אמצא את זה. אני זוכר, המורה אמר, בזמנו עוד למדתי פעם כשהמורה הסביר משהו. בקיצור, באמת, זה הטריד אותי, אמרתי, לא יכול להיות שאני כל כך הרבה שנים. אמרתי, אבא, מה, אתה לא יודע? הוא אומר, אני גם יודע, אבל זה לא כתוב בשום מקום. טוב, למחרת היום היה ברית. היה ברית של מרן שר התורה, רבי חיים קניבסקי, היה סנדק. נו, מי יכול לדעת? רבי חיים קניבסקי, שר התורה. ניגשתי אליו, אמרתי, כבוד הרב, שהכהן הגדול היה מת, איך היו מוציאים אותו? אז הוא אומר, כתוב ביוחינו בויאס, שבא מלאך ודוחף אותו. אומר לו, אבל אני זוכר שכתוב שהיה קשור ברגל וגררו אותו. הוא אומר, כן, גם אני זוכר את זה. איפה זה כתוב? הוא אומר, זה לא כתוב, זה שמעתי מהרבא שלי. מה, זה לא כתוב? זה לא בבבלי ולא בירושלמי. אז יש לנו כבר מקור שזה לא בגמרא. לא שאני למדתי את יומה ואני זוכר. אם הוא אומר שאין, אז זה. אז מאיפה זה? זה מהרבא שלו. הרבא שלו והרבא שלי לא חיו, זאת אומרת, שאני כבר למדתי אצל הרבא, זה ודאי לא לימד את רבי חיים קניבסקי. אז יש לזה מקור, מה המקור? טוב, לא ידעתי מקור. החלטתי להתקשר לגאון רב משה מרדכי שוזינגר. שמעתם, יהודי גדול שהיה גר ברחוב הרב, שם, מלקומירר, היה מלמד דף היומי בעיון גדול, בקי בתורת הקודשים, בהרחבה הגדולה, צלצלתי אליו, אמרתי לו, כבוד הרב, שמת הכהן הגדול,
איך מת הכהן בקודש הקודשים, כהן הגדול, איך מושכים אותו? אמרתי לו, אומר, מושכים אותו, הוא קשור. שאלת איפה זה כתוב? הוא אומר, זה לא כתוב, אבל זה כתוב. כולם יודעים? הכל בסדר, אתה יודעת איפה זה כתוב. אמרתי לו, הייתי היום בברית, רב חיים קניבסקי אמר, זה לא בבבלי, לא בירושלמי, אז אין את זה. איפה זה? הוא אמר, תשמע, אני לא יודע. חכה שתי דקות על הקו, אני עולה לשכן שלי. אם הוא לא יודע, אני מרים ידיים. טוב, עולה לשכן שלו, גר לו בבניין, הרב צוקר שמו. הרב צוקר, גאון עולם, חתנו של רב אורך רוזנברג, מסלובודקה, גאון הגאונים, עולה למעלה, חוזר אחרי שתי דקות לטלפון, אומר, כתוב! בראבו, איפה כתוב? בזויר כתוב. בזויר כתוב. הוא היה קשור ברגליים לקשי יומוס, אבי משחילי. היה קשור ברגל, היה מת, היו מושכים אותו. אז יש מקור, אה? לא בבבלי, לא בירושלמי, בזוהר יש. ברוך השם, אין דבר שיש לו מקור, אין לו מקור. כל דבר, אמרתי לכם את היסוד הזה. אפילו לחסידה יש מקור. אין דבר בלי מקור. כל דבר עם מקור. רבותיי, אני רוצה להגיע לדבר נפלא, שימו לב. רבותיי, אני זכרתי שבע, ככה אמר המורה. שאלתי מומחים בתנך, כולם אמרו לי, באף מקום לא כתוב, לא כתוב בשום מקום. טוב, אמרתי את זה וחזרתי שאני לא מוצא מקום. התקשר אליי בחור מיהוד. הבחור קוראים לו יחיה בן רינה, לרפואה שלמה, הוא קצת לא מרגיש טוב עכשיו, שיהיה בריא ושלם. ואמר לי שהוא מצא בכתבי רב אברום בן הרמב״ם, שחייל בית האלי היו לו שבע ילדים. ושלח לי את זה ברוך השם בפקס, קיבלתי כתוב שחור על גבי לבן שבע ילדים, ברוך השם. אז יש מקור שבע ילדים, למרות שלא מוצאים את זה, לא במצודות ולא במהריקרה ולא ברשי, אף אחד לא אומר. בבחורו יזדנב צירו, שבע שם כתוב, נו, אז אם הרבה אומר, סימן שיש מקור. רבותיי, מגיע אחיו לנחם אותו, מגיע אליהו לנחם את חייל בית האלי, הוא נכנס לנחם אותו, מי נמצא שמה? אחיו מלך ישראל. פוגש אחיו את אליהו, אומר לו, אליהו, תגיד איך יכול להיות דבר כזה? שמה שיהושע אומר, מתקיים, ומה שאומר מוישה רבינו לא מתקיים. אומר לו אחיו, למה אתה מתכוון? אומר לו אליהו, מה אתה מתכוון? אומר לו, יהושע אמר שמי שיבנה את ירוחו, בבחורו יסדן אבצירו יציב דלתיה, מתו כל הילדים של חייל בית האלי, כמו שהוא אמר, מילה במילה, תק אחרון, הנה עכשיו הלוויה של אחרון נגמר. ואתה, הוא אומר, כתוב בתורה, מה כתוב? אם יעבדו עבודה זרה, אומר את הקדוש ברוך הוא, אם תעצרתם ועבדתם אלוהים אחרים, ועצר את השמיים, ואלוהים אתר, אומר אחיו, אני, אין תלם ותלם בארץ ישראל, שלא שמתי עליו עבודה זרה, אני לא יכול ללכת לעבוד עבודה זרה, למה? הכל מלא שלוליות, אני מתמלא עד לפה, לא יכול לעשות לו קורים, למה כולי יהיה מים? אומר, איך יורד גשם, כשהקדוש ברוך הוא אומר שהוא לא יוריד גשם, ויורד גשם? מבקש אליהו הנביא את מפתח הגשמים מהקדוש ברוך הוא, תן לי, אומר, כי בית המפתח לידיים, הוא אומר לאחיו, ככה? אתה מנצל את רחמיו של הקדוש ברוך הוא, מה תהיה התוצאה? אני עוצר את השמיים, מעכשיו לא יהיה גשם, כי אם על פי דברי. סגר את השיבר, כמה שנים? שלוש שנים לא היה גשם, שלוש שנים או 18 חודשים מחלוקת. שלוש שנים לא היה גשם. אתם יודעים מה זה שאין גשם בארץ ישראל? זה לא כמו היום. אין גשם, אז מביאים מהכינרת, התפלה, מטפילים לך את ים המלח וים כינרת, ואת הביוב המרכזי, הכל אתה שותה דרך הברזים עם קצת כלור, לפי התקן שמותר עד שאתה מת מהכלור הזה. מביאים לך ברוך השם, מטפילים לך ברוך השם את הכל, יש לך מים. פעם לא היה גשם, אתה יודע מה זה לא היה גשם? מתים! מתים! הולכים לבאר שיש לך בבני ברק שתי בארות, אחד ליד קוקה קולה, הבאר השנייה יש לך פה ברחוב גאוני בריסק, עוד באר אחד בקריית הרצוג, היו צריכים לעמוד שם עם דעים, איפה עוד? ארונדוב? ארונדוב, שואבים משם ארבע בארות של מים, עולים עם שני דלעות, שני דלעים, עולים הביתה, שני דלעים. אתם יודעים מה צריכים לעשות עם זה? גם להתקלח, גם להתרחץ, גם לרחוץ כלים, גם לרחוץ פנים, ואם כתוב בהלכה מה קורה אם תרנגולת נכנסת לתוך המים, ולכלכה את המים, אם מותר לשתות, לטול עם זה ידיים. שלמדתי עם הבן שלי לכלות את הידיים,
שתרנגול נעשה את הדברים שלו בתוך הדלי, אם מותר ליטול ידיים, אז הבן שלי אומר, מה הסיפור? שפוך את זה, תמלא מים, מה הסיפור הגדול? תרנגולים נכנסו שפוך, תמלא חדש, מה תרנגולים? אתה רואה בלה, ההלכה נכתבה גם לא בזמנך, כמה חודשים לפני שנולדת, שאנשים הלכו עם דליים לשטוב מים, שהיה בכל השכונה, היה בית שימוש אחד בכל השכונה, בירושלים, 50 דיירים על שירותים אחד במרכז השכונה, בשתיים בלילה היו מתלבשים עם מעילים על הראש לצאת לשירותים, לא כמו היום שיש לך ברוך השם, סמוך לשולחנו, 4 שירותים בדירה אחת במפורט יוסף. כשולחנו ליד השולחן יהיה לך זמין, איך אומרים, בחדר הורים ולחדר אורחים ולחדר ממתינים, ברוך השם, אח שרדרה, התורה ניתנה גם בתקופות שלא היה מה לאכול. לא היה מה לאכול, רבותיי. אם ככה בסייעתא דשמיא מלמדים אותנו רבותינו דבר נפלא. אין גשם? מה עושים? אין מה לאכול! אין מה לאכול. איפה נמצא אליהו נביא? הוא ברח מאחיו. איפה הוא נמצא? נמצא בתוך מערה. מאיפה הוא מקבל אוכל? לא היה שם סוכנות של קופיקס. היה קופיקס שם ליד המערה. לא? אז לא פתחו שם סוכנות ליד המערה. ממה הוא אכל? אומר הנביא, היו עורבים ואת העורבים ציוויתי לחלקי לך, לחם ובשר בבוקר ולחם ובשר בערב. עורבים היו מביאים לו, מאיפה מביאים לו אוכל? מאיפה? מהבית של אחיו. אחיו היה, מה הוא היה? ראש העדה החרדית. מה היה אחיו? עובדיה שמר על הכשרות. אבל מי שחט את זה? מי שחט את זה? לא? לא? היו שוחטים מומרים לעבודה זרה, היו השוחטים. מומרים לעבודה זרה, דן הגמרא, מסכת חולין, דף ה', מותר לאכול את זה, אסור לאכול את זה, בשר שנתעלה מן העין, מותר לאכול? איך אליהו נביא אכל אוכל על ידי עורבים? מביאים עורבים, מביאים לו UPS, חבילה ארוזה, בבקשה, פיצה עם וספה, הו! קיבלת אוכל, בבקשה, היום מגיע עם בלומבה, סגור, מרב לנדו, הכל סגור. הוא מקבל עורב, עושה קווה קווה קווה, מוריד לו בבקשה, איפה להנחית? אומר בבקשה, תוריד פה. מגיע בערב עוד חבילה כזאת, מאיפה האוכל בא? על פי הגמרא משולחנו של אחיו, על פי המדרש הגיע מיושפט, יושפט היה כשר, עובדיה היה משגיח כשרות. רבותיי, אוכל מאיפה שנתעלה מן העין, בבשר שהשוחטים שלו מומרים לעבודה זרה. אז זה צריך להיות בשר כזה שהגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא לא ישלח לבן אדם אוכל שהוא לא 100% כשר. הקדוש ברוך הוא לא יביא לאליה אוכל ויכשיל אותו במחלות אסורות. לא יכשיל אותו. אומר הספר אוזניים לתורה, מה למדת מכאן? שאליהו הנביא עבר תקופות שלא היה מה לאכול. לא היה מה לאכול. אז מה הוא אכל? עורבים מביאים לו אוכל. איזה אוכל? אוכל שצריך לחשבן, מגיע משולחנו של אחר, ומי ששחט אותו היה מומר לעבודה זרה, ואליה היה עובדיה היה משגיח, והבשר הזה שחט אותו מישהו שהוא 100% בסדר מבחינה רוחנית, והמשגיח עובדיה נתן זה הכשר. למה? התשובה פשוטה מאוד. כי אם אתם לא תיתנו לכהנים והלוויים, לא תפרישו תרומות ומעשרות, ולא יהיה להם מה לאכול, אז מה יהיה? אומר הנביא, כל נבלה וטרפה לא יאכלו הכהנים. הכהנים אין להם אוכל, הם לא אין להם שדות. הכהנים אין להם מה לגדל. ממה הם מתפרנסים? מתפרנסים ממכם. אם אתם לא נותנים להם, מה תהיה התוצאה? התוצאה תהיה שהם יצטרכו לאכול בשר מסוכנת, יצטרכו לאכול בשר שיורה בחכם. אמר רבי יוחנן, הפסוק הזה אין לנו פשט בו. עד מתי? עד שיבוא אליהו הנביא. אומר הספר אוזניים לתורה, רש"י אומר, עד שיבוא אליהו הנביא, הכוונה שיבוא משיח. יבוא משיח עם אליהו הנביא. אני אומר, שיבוא אליהו הנביא, למה הכוונה? אליהו הנביא יבוא, והוא לא יהיה לו מה לאכול. מי מביא לו אוכל? מביא לו אוכל מי? העורבים מביאים אותו לכלכל. רבותיי, אומר הספר אוזניים לתורה, עכשיו אתה מבין, למה צריכים לפייס את הלוויים? ולקחת אותם, למה לפייס את הלוויים? מה התשובה? לפייס את הלווים צריכים, כי אחרי שמקבלים על עצמם את התפקיד, אין להם נחלה בארץ ישראל, אין להם יותר מקום בארץ ישראל. מאיפה הם מתפרנסים? מהתרומות שלכם. אז הם בידיים שלכם. אם הם בידיים שלכם, אתה יודע איזה הרגשה זאת להיות בידיים של בשר ודם?
לכן ולקחת את הלווים, פייסם בדברים, ותאמר להם אשריכם, שזכיתם להיות שמשים לפני המקום. זה המעלה הגדולה. נמצאים בשבוע אחרי חג השבועות. רבותיי, עוד דקה אחת וסיימנו. רב ארן קוטלר, בספרו משנת רבי אהרון, שואל שאלה מאוד יפה. הוא אומר, כתוב שהשוטרים מי היו? הסנהדרין החדשים מי היו? ולקחת מזקני העם ושוטריו. אומר רש"י, אתה יודע מי זה השוטרים? אלה שקיבלו מכות במצרים. שואל רב ארן קוטלר, תגיד, מי שבמקבל מכות, זה מביא לו שכל ללמוד תורה? מי שבמקל כמות מקבל מכות, זה יכול להיות טוב מאוד לפיתוח הגוף. מה זה קשור? ולקחת את זקני העם ושוטריו, אלה שקיבלו מכות. אומר, למה? מי שמקבל מכות, הוא אומר, זה סיבה שיהיה לו תורה. מי שמקבל מכות, שילך לביטוח לאומי, ביחד עם כל הארגונים שלנו, שלכם, שלהם ושל כל הקהל ישראל. יש לו את הכוח לשמוע את הצדק. אבל מה השאלה? אתה יש לך מסירות נפש, אתה מקבל מוח ללמוד תורה. קיבלת מכות. איך אדם מקבל מזה שכל ללמוד תורה? שאלה יפה, רב ארן קוטלר. ענק המחשבה, תגיד, חטפו מכות? אז תגיד שהם קיבלו מכות, יקבלו מביטוח לאומי 30% נכות, יקבלו קצבה מיוחדת. מה זה קשור לפתח את הראש? אשר ידעת כי מזקני העם ושוטריו, או שוטרים, הם יקבלו. מה כתוב כאן? אומר הספר אוזניים לתורה, ובזה יש לנו פשוט דבר נפלא אחרי חג השבועות. אומר הספר אוזניים לתורה, איך גדל משה רבינו? איך גדל משה רבינו? אומרת התורה, ויגדל משה ויצא אל אחיו. שואל המדרש, ויגדל משה, רק הוא גדל? מה זה ויגדל משה? רק הוא גדל. אומר המדרש, ויגדל משה, אתה יודע איך הוא גדל? בגלל ויצא אל אחיו. בגלל שמשה רבינו יצא לסדר להם את החבילות, בגלל שמשה רבינו יצא לקשור להם את הפצעים, מזה הוא גדל. כאן משה רבינו גדל. אתה יודע איך גודלים? שבן אדם לוקח על עצמו עול של ציבור, בן אדם שחוטף מכות בשביל הציבור, בן אדם שעושה עבודות למען הציבור, אדם שפועל למען הציבור, זוכה שמקבל קניין תורה. פרשת השבוע שבא אחרי חג השבועות מלמדת אותנו, קשה להיות לוי, קשה להיות אדם שנמצא חנתון לחסדי אחרים, אבל אדם שלוקח על עצמו עול למען הציבור, זוכה לקניין תורה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שכולנו נזכה שלא תמוש התורה מפינו ולא מפי זרזרינו, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.